אתמול, שבעצם היה אמור להיות ביום חמישי. אבל יום חמישי לא הספקנו לדבר על כל הארבע בחינות של רבי אליעזר תיקן, ואתמול לא היה, היו מניעות, אז נשאר היום. השאלה, מה רוצה רבי אליעזר הגדול לעשות ומה המהלך שלו, הוא מאוד תלוי בקושיה שהתוספות מעלה על המקום מהגמרא ביבמות. קודם כל, אז כתוב שלא משכיחים בבת קול, והגמרא לא משכיחים בבת קול, זה בחלק, בשלב האחרון, אפשר לומר הכי חזק של רבי אליעזר מנסה להוכיח, אז בסוף רבי יהושע אומר לו לא משכיחים בבת קול, והגמרא היא ביבמות, אז כתוב שההלכה כמו בית הלל, כמו בגלל הבת קול, קצה בית קול. איפה הגמרא ביבמות? כן, כן. זה גמרא בדף י' ביבמות. תודה. עכשיו, תוספות פה מראה כמה תירוצים להסביר את זה. לא בשמיים, אומר תוספות, ואחר כאמר בפרק כמה ביבמות, הלכה כבית הלל משום דיצאה בת קול. אז תוספות מביא כמה תשובות. קודם כל, שני הכה שבא לחלוק על דברי תורה, תכתיב אחרי רבים להטות. אבל הקם אדרה בית הלל רובה, אליו דאב מספקי אליי דאי אזלינן בתא רובה משום דבית שמי הווה חריפי טובה. זה מובן ולא מובן. זאת אומרת, התשובה הראשונה שטוסט אומרת, תשמע, תלוי איזה בת קול. פה באמת יחיד ורבים, הלכה כרבים, זה דבר פשוט. אז הבת קול פה, דבר קצת פלא, שהבת קול אצלנו הוא בניגוד לדעת תורה, אז אי אפשר להשקיע. לעומת זאת, במחלוקת בין בית שמאי בית הלל, אמנם בית הלל הם הרוב, אבל הם לא יחיד ורבים. יוצא מהתשובה הזאת שאחרי רבים להטות, זה בעצם תלוי בעוד סוגיה, איזה מין רוב זה? איזה רבים? יש, הגמרא מנסחת את זה במשהו הלכתי, יש רובה שהמיעוטה הוא ליקה קמן, ויש רובה שמיעוטה איקה קמן. זאת אומרת שיש רוב גדול, אז ברור שהולכים אחרי הרוב. אבל כשיש רוב ומיעוט, אמנם הולכים אחרי הרוב, זה פחות, אבל זה פחות הכרעה, ולכן בהקשר של הסוגיה שאמרתי עכשיו, סמוך מיעוטה לחזקה, אפשר לצרף חזקה, בדרך כלל רוב וחזקה הולכים לפי הרוב, לא לפי החזקה. אבל אם זה מיעוטה דאיתא קמן, זאת אומרת שזה מיעוט משמעותי, אז אפשר לצרף לזה את החזקה, להתגבר על הרוב. אז שמה, אני רק אומר את זה לסבר את האוזן, שמה, לפי התשובה הראשונה של תוספות, בית שמאי הם מיעוט, אבל הם לא מיעוט גדול, ויש להם משהו שהוא לטובתם, שהם אחד די תפי, הם יותר חריפים. אז שמה באמת, אמנם יש לנו כלל שהולכים אחרי הרוב, אבל זה לא כל כך ברור, כי כשיש מיעוט גדול והמיעוט הזה הוא חריף, אז אולי יש קצת להגיד שהולכים אחרי החריפות ולא אחרי הרוב. אז לכן שם היה צריך בת קול, אבל זה ודאי לא בניגוד מובהק לדעת התורה שאחרי רבים להטות, אבל פה זה בניגוד גמור, לא יכלו להשכיח את זה. זו תשובה הראשונה של תוספות, היא תשובה לא פשוטה כל כך. אחרי זה תוספות מביא עוד תשובה, ועוד דכאן לא יצאה בת קול אלא משום כבודו דרב אליעזר, שנאמר מן השמיים יוכיחו.
הבת קול פה הוא שונה מאשר הבת קול שם, אומר פוס. הבת קול שם הוא בא להכריע במחלוקת עניינית, אפשר לומר. מחלוקת עניינית שם זה לגבי צרת הבת, לגבי פטור מייבום או לא פטור מייבום. אז שמה הגמרא, יש שמה מחלוקת עניינית, שבית הלל יש להם טענות כאלו ובית שמה יש להם טענות כאלו, ולא ברור למי להכריע מגופו של העניין, ובמיוחד שבית שמה יש להם טענות חריפות יותר, ולכן צריך להביא להלכה סוכבת קול שיגיד לך מה להכריע. אבל פה זה משהו אחר. פה משמע, אומר תוספות, שבאמת לגופו של עניין, דווקא אלו שחלקו על רבי אליעזר, היה להם טענות יותר טובות. אם היית מכריע את זה לא רק על סמך יחיד ורבים, אלא על סמך העניין עצמו, ההכרעה הייתה צריכה להיות נגד רבי אליעזר. אבל רבי אליעזר הלך על קלף, אם אפשר לומר, של לא העניין עצמו, אבל הגבר. זאת אומרת, לכבודו של רבי אליעזר. רבי אליעזר בא בעצם אמר, לפי התוספות, הוא בעצם בא ואמר שאני לא טוען שהדעות שלי או ההוכחות שלי או הצמרות שלי הן יותר חזקות ממה שאתם אומרים. אני לא מקשה על הדעות שלכם. אני בא בשם הגבר, שם הבן אדם. וככה באמת נראה שרבנו למד את זה. בא רב אליעזר והוא אמר, אני השגתי איזשהו מדרגה, ומי שמשיג את המדרגה, אז באמת ההלכה צריך להיות כמוהו, בלי קשר לחוזק של הטענות שלו. זה כבר משהו אחר לגמרי. איך הרב ראה את זה עם התוספות? שמה? שהבת קול יצא בגלל כבודו של... זה התוספות בבבא מציעא. אה, אוקיי. אז זה על זה, אז קם רבי יהושע ואומר לא משגיחים בבת קול. עכשיו בהמשך של התוספות פה, וזה קשור גם לסוגיה גם ביבמות, יש שאלה, זה היה בת קול, לא בת קול כאילו? זה היה בת קול, בת קול. אלא מה? הבת קול, בעצם כשרד יושב, וזה שנייה, אני אגיד עוד משהו, שהפסילה של רב יושב את הבת קול, יש שאלה אם הוא פסל באופן גורף בת קול, בכל מקום לא פוסקים בת קול, או במקרה הזה לא משכיחים בבת קול. התוספות מנסה להגיד פה מסילה משמע בשום מקום הם משגיחים, אבל זה לא ברור. זאת אומרת, התוספות עצמו לא אומר משמע, אבל זה לא פשוט. יש צד לומר כשרבי יהושע קם ואמר לא משכיחים בבת קול, וזה כמובן תירוץ אחר לגמרי על הקושיה מבבא מציעא, זה לא קשור לעיקרון בת קול או לא בת קול. גם רבי יהושע מקבל את העיקרון שאם יש לך מחלוקת עניינית בין שתי קבוצות, שתי אנשים, ואתה לא יודע איך להכריע את זה, אז ודאי שאפשר להיעזר בבת קול. אבל פה המחלוקת הוא לא בין טענה אחת לבין טענה אחרת. פה המחלוקת הוא בין שתי תפיסות עולם. שרבי אליעזר הולך על הגברה ורבי יהושע הולך על החפצה, שרבי יהושע אומר בואו נראה לגופו של עניין, תמיד צריך לראות לגופו של עניין מה, מי יותר צודק, אם הבת קול יכול לעזור לך להבין שבית הלל יותר צודק או יש להם טענות יותר חזקות, אז אפשר לעזר בבת קול. הבת קול זה מבחינה מסוימת זה כמו נעדיד שני איזה חברותה שמתווכחים על איזשהו משהו בגמרא, ואז בא הרב ואומר, נראה לי שאתה הבנת את זה יותר נכון. אז ודאי שאפשר לשמוע ואפשר לקבל את זה, וזה עזרה מבחוץ שוודאי יכולה לעזור. תראו לעצמכם,
שיש חברותא שמתווכחים על, מדברים על, על הפירוש של הגמרא, ובא הרב ואומר, שמע, אני הולך איתך כי אתה קמת בנץ. ככה אתה עושה אבל. ככה זה טוב. לא, זה רק... לא, אמרת פעם שמי קם לנץ יש לי את הסברות יותר... או, זה בסדר. חזקה. זה רק רציתי לחזק באמת את הנקודה של הנץ. מי שלא יודע, אז זה מאמר מוסגר. מי שלא יודע, אז הנץ הוא בשעה עכשיו יותר שעה, יותר מוקדם. שלא יבוא בשעה הרגילה. לא משנה. אבל זה רק היה מאמר מוסגר. אבל ברור שפה, פה יש מקום... זה כבר שאלה אחרת, אתם מבינים? זה כבר בירור אחר. זה כבר שבירור האם יש אפשר להפריד בין הגבר לבין החפצה, בעצם בין הבן אדם לבין הדעה. בעצם בא רב אליעזר, הוא אומר, אי אפשר, לה, אי אפשר לה, להבחין. מכיוון שזה לא משנה אם אני צודק או לא, אני רב אליעזר. אני, כמו זה, כולם צדיקים עליונים, אבל הוא, אז אומרים את האמת, זה אומר, אני תיקנתי את כל הדיבור, אז לכן ההלכה צריך להיות כמוני, זה לא משנה, גם יש לך טענות יותר חזקות, פחות חזקות, ולזה רבי יהושע אומר, אני לא יכול להסכים לדבר הזה, כי לא בשמיים היא. מה פוש לא בשמיים היא? שיש תהליכים וצריך מתווכח, יכול להיות שיש לך טענות יותר חזקות, יכול להיות שיש לך קושות יותר טובות עליי, יכול להיות שצריך להכריע כלפיך לגופו של עניין. אבל אם אתה בא ואומר צריך להפריע על, עליי בגלל שאני תיקנתי את הארבע חלקי דיבור, את זה אנחנו לא יכולים לקבל. עכשיו, אם ככה זה נראה שרבנו למד את הסיפור של הבת קול, שהפסול של הבת קול של רבי יהושע שהוא פוסל אותו, זה בגלל הסיבה הזאת. וזה אומר שאני חוזר ו... אני מנסה להבין מה רבי אליעזר אמר, חוץ מזה שהוא תיקן את ארבע חלקי הדיבור, אבל מה הוא רוצה להגיד חוץ מזה, אז באמת עכשיו אולי מתבהר קצת. זאת אומרת, הדבר הראשון אמרנו שהוא אמר להם, הוא הראה להם, שהוא מבין שכל העולם הוא קשור, גלגל חוזר בעולם, שכל העולם קשור לזה, שאדם לוקח בחשבון את השני, שאדם מבין שהצורך של השני זה מידה ברכש, שאני לא בא ממקום, באמירה הזאת בעצם הוא אומר, יש אנשים שהם לומדים תורה, אז הם לומדים את זה ממקום, גם אם זה באופן דק, הם לומדים את זה ממקום שהם רוצים לנצח. אני אומר, גם באופן עם דק, גם אם זה, זה לא בצורה גסה וכדי שיהיה לו כבוד, אבל הוא נמצא בגלל העניין שלו, ואומר רבי אליעזר, אני תיקנתי את זה לגמרי. כל דיבור שלי, הוא בא ממקום של צדקה, הוא בא ממקום של השני, הוא בא ממקום של לפתור את הבעיה של העולם, אני בכלל לא צד בזה. ודומה למה שאנחנו יודעים על משה, שענב מכל אדם, אין לו שום צד אישי בדיבורים שלו. וגם רבי אליעזר בא, רק שנייה, גם רבי אליעזר בא אומר דבר כזה, אני תיקנתי את הדיבור של צדקה הזאת. זאת אומרת, כל דיבור שיוצא מהפה שלי הוא מהמקום שאני בא להיטיב עם העולם, להיטיב עם המציאות, לפתור את המשברים ואת החיסרון של בעולם. מזה אני מדבר, מזה אני גם אומר דיבורים של תורה. אין לי שום צד אישי בדבר הזה. זה הקומה הראשונה. מה הקומה השנייה? הוא אומר, קנתי את העניין של תשובה. דיבור של תשובה. מה זה דיבור של תשובה? אז בפשטות, דיבור של תשובה זה כמו שרבנו הביא בשלב הקודם, שקחו עמכם דברים ושובו על השם בהושע. פה אבל הוא מביא פסוק אחר. שבחי כמים ליבך. הגמרא בתמיד מסבירה שפה התשובה היא תשובה קצת אחרת. אומרת הגמרא בתמיד ש מה זה, וגם המדרש, גם מדרש איכה מפרש את הדבר הזה. מה זה העניין הזה של שבחי כמים ליבך נוכח פני השם? אז שבחי זה תנא רבי חייא,
כל העוסק מראה בתמיד בדף דם בית עמוד בית, תנא רבי חייא, כל העוסק בתורה בלילה, כל העוסק בתורה בלילה שכינה כנגדו, שנאמר קומי עוני בלילה לראש השמועות, שבחי כמים ליבך נוכח פני השם. זה אומר רש"י, שבחי כל העוסק בתורה שכינה שרויה עליו, שנאמר קומי עוני בלילה לעסוק בתורה, שבחי כמים ליבך נוכח פני השם, כלומר שכינה שרויה אצלך. מה התשובה של רב אליעזר שהוא בא להראות שהוא תיקן את התשובה? שהוא מבין שהשורש, כל הנקודה של, של, של מה תשובה... מה הקראת עכשיו? סליחה. מה? מה הקראת עכשיו? גמרא בתמיד, על הפסוק. ש... מה? על איזה פסוק? שבחי כמים ליבך. שזה הפסוק שרב אליעזר מביא כדי להראות שהוא תיקן את עולם התשובה, או את דיבור של תשובה. אז זה דיבור של תשובה קצת אחר. זאת אומרת, זה דיבור של תשובה שבעצם אומר, כל אחד יכול להגיע לבחינה הזאת, שבחי כמים ליבך, שהשכינה שרויה אצלו. מאיפה השכינה שרויה אצלו? מהתורה. אדם מבין שה... המהלך של תשובה הוא תלוי ב... לקום בלילה ולמוד תורה. שלקום בלילה ולמוד תורה זה גם כפשוט תורה, אבל זה גם מראה שהלילה זה תמיד בחינה של חיסרון, זה תמיד בחינה של, של לא טוב, בחינה של, של עבירה, בחינה של, של היעדר. כשאני מבין שהתורה שאני לומד מהמקום הזה, זה מה שמתקן את החיסרון. אז ממילא זה גם מתקן את החיסרון של תורה. אדם יש לו, יש לו, הוא נמצא במשבר, נמצא רחוק מהשם, השכינה לא שרויה אצלו, אז קומי, עוני בלילה. אז מתוך המקום של החושך, מתוך המקום של היעדר, אז הוא לומד תורה והוא נפתח לשכינה. זה אומר רבי אליעזר, זה לא כולם מבינים את זה. שם לא כתוב אותו, כתוב שפחי כמיים. מים אל התורה. זה לא הפשט שהכוונה שעל ידי שהוא קם פשוט להתפלל על נפש או עליי, כמו שכתוב שם בפסוק, הוא מתקן את התורה שלו, זאת אומרת, רק לתקן את התורה. זה לא מה שהגמרא אומר. זאת אומרת, וגם המדרש אחד, דרך אגב, זה אותו דבר. הפשט הוא שהוא שופך את המים. אני אומר שבשביל תיקון הדיבור, אתה חייב להיות מחובר לתפילה לבכי של חצות. לבכי של... אני חושב שהגמרא אומרת הפוך, או לא הפוך, אבל שהגמרא אומרת, ותראו גם בחלק הבא, זאת אומרת שבעצם רב אליעזר בא ואומר, הלא הוא לא, הוא לא, הוא לא מתמודד איתם על סוגיה בקרבה, בעבודת השם, כביכול. כביכול. בסוף כן, הוא מתמודד איתם בעולם של תורה. אומר רב אליעזר, אני... התורה שלי היא מתוך מקום כזה, הלימוד שלי בתורה, מה שאומרת הגמרא, שאני מבין כשיש איזה חיסרון בפרט, בכלל, צריך לעשות תשובה כדי להתקרב חזרה לשכינה, כדי להתגלות חזרה, כשהשכינה תתגלה, מה אני צריך לעשות? צריך ללמוד תורה, זאת אומרת, התורה שלי באה ממקום, שנייה, התפילה שלי באה ממקום שהגילוי של התורה והשכינה שרויה, אני מבין את עומק הדבר הזה. שבחי כמים ליבך. צריך לשפוך הרבה מים. אין מים אל התורה. צריך לשפוך הרבה מים כדי שתהיה שכינה שרויה אצלך. ואומר רב אליעזר, מכיוון שהתורה שלי היא לא רק, לא רק, אתה יודע, שזה בירור שכלי, זה לא רק בא, אתה יודע, להכריע איזשהו מהלך שכלי, מה נכון, מה נכון, התורה שלי באה לגלות את השכינה, ששכינה שרויה אצלך, כך אומרת הגמרא, כך אומר המדרש אחד על אותו פסוק. ללמוד תורה ממקום הזה זה משהו אחר לגמרי. התורה שלומד רבי אליעזר, התורה שאני לומד, הוא בכלל בא כתור מהלך רוחני. התורה, לא התפילה. התורה שאני לומד הוא מהלך רוחני שבא לגלות את השכינה, שתהיה שכינה שרויה אצלך. ולכן מהמקום הזה
התורה שלי יש לו איכות אחרת, אבל שוב, לא בגלל החוזק, הייתי אומר, החוזק השכלי של התורה. לא בגלל שיש לי הוכחות יותר חזקות, או שאני מביא יותר, אני יודע, מקורות שתומכים בדעה שלי. אלא בגלל שהתורה שלי בעצם מגיעה לנקודה הפנימית ביותר. למה יש תורה בעולם? יש תורה בעולם כדי, שנייה, יש תורה בעולם כדי להגיע לשם, כדי שתהיה שויה אצלך ובעולם כולו. אם אני לומד תורה מהמקום הזה ואני מגלה תורה מהמקום הזה, אז התורה שלי יש לה איכות אחרת לגמרי. זה לא משנה אם יש לך טענה יותר חזקה או פחות חזקה. התורה שלי היא תורה שמגלה את השכינה, היא מקרבת את אדם לשכינה שויה אצלך. משהו אחר לגמרי. כן. איך יתכן שמישהו שהשכינה כן שויה עליו וכן בא לגלות את השם, איך זה לא יתאים לסברה היותר נכונה? כי אמרנו ש... איך יכול להיות שמיטה? שנייה, שנייה. איך יכול להיות שמיטה? לא, אמרנו שאלה... הוא לא טעה! לא, אבל... הוא לא טעה! בסוף רבי יושב... חכמים האלה הם טענות יותר טובות. וזה רבדים. והוא היה עם השם, אז איך ייתכן שמישהו עם השם, הטענות שלו פחות טובות? זה בדיוק... גם עם השם. טוב, זה בדיוק... כולם צדיקים, אבל זה בדיוק הטענה. רבי יושב אומר... זה בדיוק מה שהמחלוקת בין רבי אליעזר לבין רבי יושב. ולפחות פה. אבל יזר אומר, אני צדיק האמת, ולכן צריך ללכת אחרי הדעה שלי. ורבי יהושע אומר, יכול להיות שאתה צדיק האמת, אבל תורה היא לא עובדת ככה. הקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה שאנחנו צריכים להשתמש בה לפי הכללים שאנחנו מכירים, ואחד הכללים זה יחיד ברבים הלכה כרבים, ורבינו מסביר גם למה. במובן הזה, אתה בכלל, מה שאתה אומר, זה לא שזה לא נכון, אבל אתה לא הבנת. זה כמו שיש הרמב״ם בהלכות יסודי התורה, אז הוא מסביר שדברים עיוורים ופשוטים, שאסור לפסוק הלכה כמו נביא הוא לא יכול לפסוק הלכה. זאת אומרת, לפעמים יש עת לעשות השם הפר תורתך, אתה צריך לעשות משהו מיוחד נגד ההלכה, אבל אם באים לברר, כך הרמב"ם מסביר, שזה לא יכול להיות שאפילו נביא שהוא כביכול מחובר לקדוש ברוך הוא, זה נכון, אבל ההלכה היא לא עובדת ככה. אתה מפעיל דבר, זה נכון, אבל זה לא התורה, לא בשמיים. הקדוש ברוך הוא לא רוצה, היה יכול לרצות, אבל הוא לא רוצה שהתורה יוכרע על ידי נבואה, על ידי בת קול, על ידי אדם שעצם זה שהוא צדיק בגברה, הוא אפילו צדיק האמת, שעל סמך זה יכריע את ההלכה. עבודת השם, כן, ככה גם הרמב"ם אומר, התפקיד של הנביא זה לחזק, זה מוסר, זה לעודד, זה ל... כן, ודאי, אם אדם מדבר איתך בעבודת השם, אז ודאי שתבחר את מישהו הכי, הכי צדיק, יקבל ממנו, כמו שרבנו אומר, מהחולה הכי גדול, הוא צריך ללכת לרופא הכי גדול, בתחומים של עבודת השם, בתחומים של תיקון, מה אני אמור לעשות, מה העניין שלי, זה נכון, אבל תורה היא לא עובדת ככה. זה לא המנגנון שמפעיל את התורה כשנייה, זה לא המנגנון שהקדוש ברוך הוא בעצמו בחר שהתורה יוכרע על כך. לכן מה שאתה אומר זה לא רלוונטי. זה לא רלוונטי. זה לא נכון, זה לא רלוונטי. תורה לא מוכרעת מהמקום הזה. מה עם אליהו הנביא שבא לפתור את כל הספקות? אליהו הנביא בא לפתור את איש ביתרץ קושיות ובעיות. יהיה מונחת שיבוא אליהו. תראו, כשבא המשיח, אז המציאות משתנה. כי הלא דווקא המשיח, והזכרתי את זה בקשר של דוד, כתוב שהוא מורח ודאים. הוא בא לקבוע הלכות ייחוס על סמך הריח.
בסדר, זה לעתיד לעבור, הכל משתנה, כי מתגלה מרחבים אחרים. דרך אגב, לפי מה שרש"י מסביר, שאליעזר הוא שמותי, הכוונה היא שהוא מבית שמאי, יש דיבור כזה, אני לא יודע מה המקור של זה באמת, אולי אוניר, אולי אתה יודע, יש דיבור כזה בעולם, שלעתיד לפה פוסקים כמו בית שמאי, מה המקור של זה? שמעתי, אם זה משם הארי, זה לא נכון. משם הארי? לא ראיתי את זה כתוב בשום מקום, אבל יש דיבור כזה בעולם. אז באמת, זה באמת יכול להיות שלעתיד לבוא יש דברים מוכרעים בצורה אחרת, גם התורה, גם משיח פוסק אחרת, גם אליהו פתאום יתרץ את כל הקדושה, אבל זה לא בעולם הזה. אנחנו בעולם הזה, בעולם הזה, זה לא נכון, לא קיים. אתה כל הזמן אומר שהתורה הזאת היא גם על ההלכה, כלומר דרך בעבודת השם, מסע וכל מיני... כן, אז שוב, זה, אנחנו מדברים על חידוש, נכון? התורה כל הזמן חוזרת אחורה לנקודה של שעשוע עולם הבא. זה בחינה של חוד דעה, וזה גם בחינה של הלכה. הלכה, אמרנו, זה חידוש בהלכה. עכשיו, אנחנו מביאים את רבי אליעזר, והשאלה מה זה אומר לגבינו. אז פה רבינו מביא את רבי אליעזר כשחקן חשוב וגדול, שהוא זה שהגיע למדרגה של דיבור אמת, שתיקן את הדיבור זה אמת דיבור אמת, אף על כן ההלכה לא כמותו. אז כשיש חידוש בהלכה, אז לא הולכים לפי צדיק האמת. ובאמת, אבל מצד שני, זה הלא רק עד משני דברים, שאתה רוצה להבין איך צריך להודות להשם, נכון? כי על התורה מתחילה בשעשוע עולם הבא שזה גם תודה וגם הלכה. כשאתה רוצה לדעת איך להודות להשם, צריך לראות איך הצדיק האמת שתיקן את הדיבור, איך הוא מודה להשם. באמת זה נכון ש... שמה? אז פוסקים הלכה רק לפי רבים, אז כאילו בכל הלכה אני פשוט עושה חשבון מי הרוב שאומרים כאילו... לא, זו שאלה בפני עצמה, כמו שאמרתי בהתחלה, אולי העיקרון של יחיד ורבים זה רק יחיד מול רבים, אבל כשיש... רבים מול רבים. מול רבים, או שלוש מול שתיים, אז זה לא בתוך איזה סוגיה שלמה בפני עצמה. זאת אומרת שמה... דרך אגב, שנייה, דרך אגב, אני רק רוצה להגיד שבחסידות, חוץ מ... חסידויות גליציה, עכשיו זה דבר מאוד חשוב שאני הולך להגיד את זה, היה הבחנה בין הרבי לבין הרב. הרבי הוא לא היה הרב. גם אצל רבינו, שוודא ידע את כל התורה גם בניגלה והבין את כל השורש של הכל, הוא ידע או הביא או דאג לכך שיש רב, שהיו שאלות הלכתיות הלכו לשאול את הרב, שזה כמובן היה הרב, שהרבי אמר יש לו בירור המדם אתה תהיה הרב. אבל ככה זה היה בכל מקום, שהצדיק הוא לא היה הרב, לא בגלל שהוא לא היה תלמיד חכם, לא בגלל שהוא לא ידע, בגלל התורה הזאת בעצם, שיש הבחנה שאם אתה בין שתי הבחינות האלו, בין ה תודה לבין ההלכה, שתי בחינות ששעשו למדה. או בגליציה, אז הרבי, זה אחר כך הונגריה, אז הרבי הוא גם היה הרב. נגיד, הסתמי רוב, הבל זה רוב, זה לא רק הם, זאת כל הצדיקים הגדולים של גליציה ושל הונגריה, אז קוראים להם הרב עד היום. הסתמי הרבי נקרא רב, בחסידות... הונגרית, ובבלז זה חסידות גליציאנית, אז זה נקרא, הרבי נקרא רב. וגם בצאנז יש בחינה כזאת. למה זה? זה בגלל הסטייה שלהם מהדרך של הבעל שם טוב, בגדול. אולי לא הזמן להיכנס לזה, אבל, אבל בפשטות הם סטו מהדרך של הבעל שם טוב. כמעט. זה כבר קשור לי. בגלל שקשור להיסטוריה, וחס ושלום, זה צדיקים גדולים, אני לא רוצה לעמוד פה ולתת
שיעור בעלמת סלימן, אבל בגדול הם סתו בהלכה. לא, כאילו שהצדיק הוא לא אמור לפסוק לך הלכה, זה כאילו... הוא לא אמור לפסוק לך הלכה. שוב, לא בגלל שהוא לא יודע, אבל זה בלתי אפשרי בשבילו לפסוק הלכה. למה? מכיוון שהצדיק בא, אתה שואל אותו שאלה, זה מותר או אסור. אז באופן טבעי, מכיוון שהוא יודע את כל השורש של ההלכה ומאיפה זה בא, בעולמות העליונים, אז ישר הוא יגיד לך מהמקום הזה, אבל אסור לפסוק הלכה מהמקום הזה. יש סיפור עם רבנו, שהוא ידע שהיה לו בת שנפטרה, אבל לא רצו להגיד לו, הוא ידע שזה נכון, יש סיפור שלם, אבל הוא ידע שזה נכון, אבל לא אמרו לו, אז הוא לא ישב שבעה, בסוף אמרו לו, זה היה מה שנקרא שמועה רחוקה, אחרי הרבה זמן. אז אחרי זה הוא אמר, אני ידעתי, אבל מה אני יכול לעשות? אני לא יכולתי... לא יכולתי לפעול על פי ההלכה, אפילו שידעתי שזאת המציאות, כי ההלכה אומרת, רק שאומרים לך שמישהו נפטר, אז זה נקרא, אם אתה יודע את זה מרוח הקודש, זה לא נקרא שאתה... זה דבר מאוד עמוק. בעצם זה מהתורה הזאת. בעצם אנחנו פותחים את התורה הזאת, ואנחנו רואים שרב אליעזר באמת הגיע לכזה מדרגה של תיקון הדיבור, ואף על פי כן, אומר רבנו, ההלכה היא לא משם. וזה בעצם החידוש ההלכה, אני חוזר שוב להתחלת התורה. צריך להגיע לבחינה של עולם הבא. אז מה, אין תפקיד לרב אליעזר? אין תפקיד לצדיק האמת? אין תפקיד למי שתיקן את כל הארבע חלקי דיבור? מה זאת אומרת? לא, התפקיד שלו זה בעניין של ימי החנוכה הם ימי ההודעה. קבעו שמונת ימי חנוכה להודות ולהלל. ימי ההודעה זה שישוע העולם הבא, כי עיקר שישוע העולם הבא להודות ולהלל לשמו הגדול. אתה רוצה לדעת איך להודות להלל את השם? ודאי שאתה צריך לחפש מישהו שההודעה והלל שהוא מודה להשם, מהלל את השם הוא 100% אמיתי. מי הוא כזה? מי יכול ללמד אותך איך להודות להלל? אותו אחד שתיקן את כל ארבע חלקי הדיבור, ודאי אתה תיקן. לזה תלך לרב אליעזר. אבל אחרי זה רבן אומר, וזה סיף ב', זה סיף א' בתורה. סיף ב' זה תדע לך שהבחינה הזאת של הלל ולהודות את השם, יש לו גם בחינה של הלכה, של חידוש ההלכה, שם אל תלך לרב אליעזר. גם רבי יהושע הוא צדיק גדול, גם האחרים הם צדיקים גדולים, זה לא שהם לא צדיקים. אבל שם אתה לא הולך לרב אליעזר, כי ההלכה לא כמותו, כי לא שמע. דוד המלך, או, דוד המלך הוא דוגמה, כי זה בחינה של משיח, דוד המלך יש לו את שתי הבחינות. דוד המלך הלכה כמותו בכל מקום. אם אתם זוכרים שדיברנו על דוד המלך, אז דיברנו על זה שיש שם נקודה שהלכה כמותו בכל מקום, בניגוד ליונתן, שגם היה צדיק גדול ותלמיד חכם גדול, והלכה כמותו לא בכל מקום, כי דוד המלך יש לו את שתי הבחינות. דוד המלך הוא גם הבחינה של הצדיק, הוא גם הבחינה של הרב. הוא אולי היה גלציאני, אולי מכוונים לזה, שהונגרי, אני יודע, שהוא יכול להיות גם הרב וגם הצדיק. זה דוד המלך. כי יש לו את הנקודה הזאת של משהו. אבל היה לו ארכיתופל הזה, אין לו רבנים, לא? לא, הם לא היו רבנים, הוא היה ראש הסנהדרין. ולכן הלכה כמותו, הם רק היו היועצים שלו. אבל זה רק דוד המלך, וזה רק בחינה של... אולי... לא, רבנו זה לא. כי זה מה שאמרתי, יש רב, הוא לא הרב, לא הברסלב ברוב. משה, משה רבנו. משה רבנו? כן, משה. לא שמעתי, זאת אמרת רבנו. משה רבנו? סתם, כי זה משה רבנו זה משה. גם כן המשיח. כן, הכל כאילו זה משם, אז הכל. גם המשפט וגם ה... זה נכון, נכון. זה נקודה מעניינת, שבחב"ד באמת... אבל אף על פי כן, למרות שהוא כתב ספר הלכה, אף על פי כן, תמיד היו רבנים בחב"ד. היו רבני חב"ד, גם בזמן אדמו"ר הזקן. הוא היה פוסק אישית אנשים או... לא, היו תמיד רבנים. יש הרבה סיפורים בחב"ד על זה. רבני חב"ד, גם עוד בזמן אדמו"ר הזקן. למרות שהוא באמת כתב ספר הלכה ושולחן ערוך. מה זה? איפה אני רואה את ההבדל שבין תודה
כאילו, צדיק כזה שהוא בפני שתודה, כזה שבן אדם אחד כאילו פה, בלפתי מרן, כאילו, מאיפה קצת, כאילו, אני לא מבין את ה... כי זה נראה אפילו להפך, שדווקא מתוך התודה, מתוך הדבר הזה, נולד גם מהלכה, נולד גם ההתחדשות. כלומר, מי צדיק כזה גם מתחדש, לא שזה שתי דברים נפרדים. כן, זה לא שני דברים שונים, זה שני צדדים של אותו מטבע. אבל בסופו של דבר, ולכן באמת ודאי שמי שמכריע את ההלכה, אם אדם נגיד מחובר לצדיק אמת מסוים, אז מי שמכריע את ההלכה, הוא יהיה לו קשה, קשה אם הוא מתנגד אליו, כי זה שני צדדים של אותו מטבע. אבל אתה רואה מפה, מזה שרבנו מביא את הסיפור של רב אליעזר, שהוא זה שמנסה להכריע הלכה, הוא באמת הצדיק האמת, אבל ההלכה היא לא כמות. אז שתי הבחינות האלה, אתה צודק, זה שני צדדים של אותו מטבע, זה קשורים. עכשיו זה במובן של ההכרעה, שזה יורד אליי, שבטופ של התא, שזה יורד אליי, אז ודאי שאני צריך להפוך אותם, אני צריך לאחוז בשניהם. אני צריך לאחוז גם בבחינה של הלל והודעה. אני צריך לנסות לאחוז גם בבחינה של חידוש ההלכה, במקום שלי, ברמה שלי, ביכולות שלי. פה זה נראה כאילו זה התפתחות, זה לא נראה כאילו שזה שתי צדדים של מטבע, זה נראה כאילו יש תודה, ומתוך הודעה זה יש בחינת תודה שהוא שעשוע עולם הבא, בחינת סעיף ב', והבחינה... זה בחינת הלכות, כי הלכות שזוכים ללמוד, לפרט מי זוכה בהן, זה בחינת שעשו עולם הבא. כן, בבחינת. זה כאילו איזשהו מחשות של זה, לא משהו שהוא נגדי לזה. הוא לא נגדי, הוא לא נגדי. הוא לא יודע, הוא הופכי. לא, הוא לא הופכי, הוא רק בשורש של השורש של השורש, ובגלל זה על עולם הרבי היה צריך להביא את לכאורה כל הסיפור של רב אליעזר, זה מה שנקרא מעשה לשתו. הרבה פעמים הגמרא מביאה הלכה, ואז היא מביאה סיפור על אחד האמוראים, שלכאורה זה בא לחזק את את ההלכה שנאמרה, אבל כשאתה מסתכל על זה, זה הפוך. ואז תמיד הגמרא שואלת, מעשה לשתו? מה אתה מביא לי סיפור שמוכיח הפוך? לכאורה זה מה שקרה פה. כשהרבי אמר שיש שעשוע עולם הבא ותודה, ואחר כך יש הלכה, ואחר כך צריך לברר את ארבע חלקי גוש, שיהיה דיבור אמת. משמע, אם הייתי מפסיק לפני הסיפור של רב אליעזר, אז הייתי חושב, או, ודאי מי שמברר את האמת בצורה הכי גבוהה, אז יש לו גם את הבחינה של שעשוע עולם הבא בהודעה וגם בהלכה. בוודאי שצריך ללכת אחריו. פתאום הרבי מביא את הסיפור של רב אליעזר, שלכאורה סותר את מה שאמרנו עד עכשיו. זה לא באמת סותר. כי בעצם מה שהרבי אמר, שיש מדרגה שהוא יותר גבוה. וזה המדרגה של הפעולות המשתנות, שאתה רואה שכל המציאות של העולם הזה הוא בעצם אחד. ואת זה, אתה יכול לגלות רק אם אתה מוותר במרכאות כפולות על האמת המוחלטת של הצדיק אמת, כי בסוף הוא נשאר יחיד, אז אתה לא יכול להראות את הנקודה הזאת. זה מה שאמרתי לפני כמה שבועות, שיש פה בחין, לפעמים צריך לדעת לוותר על האמת למיטה בשביל האמת יותר גדולה. האמת היותר גדולה בעולם הזה זה שכשיש פעולות משתנות, אבל אתה יודע שהכל בא מאחד, זה יותר גבוה מאשר האמת המוחלטת של הצדיק האמת. וזה יכול לבוא רק בבחינה של רבים שמתאחדים לתאה אחת. עכשיו, יש בחינות כאלה, שאת אומר, זאת האמת, אבל זה אפילו מה שראינו את זה בתורה א', בתניין. שדיברנו על זה שהמלאכים, יש להם שלטון, היהודי צריך שיהיה לו שלטון על המלאכים, למרות שהמלאכים הם לא חוטים והם לא, הם כולו האש וכל מה שאמרנו. אבל בסוף, העולם הזה הוא לא מיועד למלאכים, העולם הזה הוא מיועד לאנשים. אני לא אומר שזה בדיוק אותו דבר, אבל באותו בחינה שאתה רוצה לפעול בתוך העולם הזה, הדבר הכי פשוט זה שאתה, הכי חשוב, לא הכי פשוט, הדבר הכי חשוב, שאתה מבין שכל הפעולות המשתנות, הכל בא דבר אחד. זה האתגר של העולם הזה.
ולכן את הנקודה הזאת צריך בכל מקרה להבין אותו, לקלוט אותו, גם אם זה אומר שאתה לא יכול ללכת עם הצדיק האמת, כי הוא אחד, נשאר אחד, נשאר יחיד. ובמובן הזה של העולם הזה, זה גם קשור למה שדיברנו כל לפני כן. מה עם אליהו הנביא, מה עם דוד המלך, כי לא יודע, אחר כך יש בחינות אחרות, העולם משתנה. אבל בעולם הזה, זה הנקודה שחייבים להעיר אותו, חייבים להדגיש אותו. עכשיו, אחרי זה רבנו אומר, שאז אמרו ניצחו מבניי, שהגיעו לבחינה של בן. מה זאת אומרת הגיעו לבחינה של בן, ורבי אליעזר הוא לא בבחינה של בן? כן, הוא גם בבחינה של בן, אבל הוא רק בן. זאת אומרת, הוא בבחינה של שבת, אבל הוא רק בבחינה של שבת. הוא לא בבחינה של... זה לא שהוא יותר נמוך מהם, הוא יותר גבוה מהם. הוא חי מהמקום של יום שכולו שבת. הוא כולו שבת, הצדיק האמת הוא כולו שבת. הוא גבר את האמן מוחלט, נכון, אבל אנחנו לא שם. אנחנו לא שם, אנחנו ביום שיש ימי חול. אחרי זה יש שבת. עכשיו, ודאי שהצדיק האמת הוא נמדד ביכולת שלו להוריד את הדבר הזה למציאות. משה רבנו, זה לא פשוט לו. הלא, אם אתם זוכרים, בהתחלה שדיברנו על כל עניין של הדיבור, זה התחיל מזה שמשה רבנו אומר, לא איש דברים אנוכי גם אתמול, גם מתששום, גם מאז דברך. זה... עכשיו רבן אומר, מפה לומדים את כל הארבעה חלקי דיבור, אבל מה זה אומר? משה רבנו, הוא, יש לו איזה חוסר, לא יודע איך להגיד את זה, הוא לא מצליח לדבר. מה זה אומר שהוא מצליח לדבר? הם לא מקשיבים לו. עכשיו זה לא רק פה הם לא מקשיבים לו, זה אף פעם לא מקשיבים, לפעמים יותר, לפעמים פחות. במכינה מסוימת, משה רבנו הוא גבוה מידה בשביל האנשים. עובדה היא שהם לא מקשיבים לו, בגדול הם לא מקשיבים לו. יש רגעים שכן, אבל יש יותר רגעים שלא. למה הם לא מקשיבים לו? כי הוא לא איש דברים. מה זאת אומרת הוא לא איש דברים? כי הדיבור שלו הוא כל כך גבוה שהם לא יכולים לקחת את זה לתוך המציאות הנמוכה שלהם. זה חיסרון מסוים, גם רבנו מדבר על זה. הצדיק האמת, הוא צריך לדעת, הצדיק האמת באמת, הוא יודע גם להוריד את זה למטה, גם להוריד את זה למקום שיכולים לקבל. אולי במובן הזה, כל הזמן אני חוזר על זה, שרבי אליעזר הוא הצדיק האמת, אולי באמת רבי אליעזר הוא הצדיק האמת, אבל הוא לא מצליח בדור הזה, אולי הוא צדיק הדור, אבל העובדה היא שהוא לא מצליח להעיר ברבים את הדעה שלו. הם לא מסכימים לדעה שלו. למרות שיש לו שלמות הדיבור, כן, אולי דווקא, כי זה כל כך שלם, זה בחינה כזאת של משה רבנו, שיש בחינה כזאת שהצדיק יודע או מסוגל לרדת לתוך המציאות ולהעיר גם מהמקום הגבוה שלו, מצליח להעיר גם דיבור בשביל קטנים, לא רק בשביל גדולים. עובדה היא שרבי אליעזר לא מצליח. אם הוא כל כך בירר נקודת אמת, זה לא חיסרון אצלו. איך זה שלא כולם התאחדו מסביב? אני מבין, צריך רבים. אבל איך זה? זה שאלה, נכון? איך רבי אליעזר, שהדיבורים שלו הם דיבורים כל כך אמיתיים, איך כולם לא הסכימו איתו? ואז הוא היה רבים. אז ממילא, הלכה היה כמו. איך הוא לא הצליח? הוא לא הצליח כי אין להם אחיזה בו, זה כמו רבי מאיר בהקשר לגמרי אחר, שלא ירדו לסוף דעתו, אז לכן ההלכה היא לא כמו. כן. רציתי קצת לחזור רק לגמרא ובבבא מציעא ויבמות, שכאילו ממה שהבנתי מכאן, שבסופו של דבר הסיבה שכן פוסקים כבית הלל זה כי כן יצא בת קול. זה לכאורה סותר את הגמרא שלנו, זה מה שהתוספות מנסה ליישר, נגיד כמה תשובות, גם יש עוד תשובות בראשונים, לכאורה זה קושיה בין שתי הגמרא. אבל לכאורה זה ככה, כאילו... פה כתוב כן, פה כתוב לא, אז אתה יודע, תמיד... לא, איפה כתוב לא? אצלנו את רבי אליעזר. לא, כן, לא משכיחים בת קול שם, כן. אז כמו תמיד, כשהתוספות מתמודד עם שתי גמרות סותרות, הוא מביא כמה אפשרויות לפרש את זה.
ליישב את זה. עכשיו, כן. אני לא צריך להבין, רבי אליעזר, הוא לא מבין את הכלל הזה של ה... הכלל הזה שהוא כל כך ברור, זה פעם אחת, פעם שנייה. איזה כלל? הכלל שההלכה כרבי. למה? למה שהוא יבין את זה? הוא אומר הלכה עם האמת. למה עם הרבים, עם האמת? אבל הוא לא מקבל את הכלל הזה. מי אמר את הכלל הזה? רבי שאומר. אז בסדר, אז מה זה יחיד ורבים אחרי רבים לעתות, נכון? בסדר, זו שאלה. מה, הוא לא יודע שיש פסוק בתורה אחרי רבים לעתות? וגם הוא מתערב, הוא מתערב לא בגלל של צדיק, הוא מתערב בגלל של הלכה. יפה, זה בדיוק מה שאמרתי, זה בדיוק מה שישוע אומר, לא יכול להיות שאתה צדיק הדור, אבל פה זה לא מוכרע על סמך צדיקות, זה מוכרע על פי טענות. יש לך טענות יותר טובות, אז אפשר לחשוב מה שאתה אומר. יש לך, אתה לא יכול להגיד אני צדיק ולכן תעשו מה שאני אומר. תגיד, תעשו מה שאני אומר כי הראיות שלי הן יותר משכנעות. בסדר, זה בדיוק המחלוקת ביניהם. לגבי השאלה איך הוא לא ידע על הפסוק אחרי רבים לעתות, אז הוא כנראה חשב שזה בהקשרים מסוימים, בנסיבות מסוימות, לא תמיד, לא יודע, זו שאלה טובה. אבל אומרים שהוא כן ידע על כל השאלות שלהם. זה לא שסתם אומר אני צדיק, הוא כתוב שם בעצה, שהוא עונה על כל הטענות שלהם. לא. כאילו, זה נראה כאילו שהוא שכנע אותם, למרות שבקטע שלך. לא שכנע. כן, אבל זה לא, כאילו, כל שאלה שהם שאלו, כתוב, נכון, שהוא ענה להם. ברור, יש פה איזשהו דו-שיח, אבל בסוף, ברור ש... ברור, אבל בסוף, הוא לא נאחז בזה, הלא, הטענות שלי הן יותר חזקות. הלא, יש אלפי ויכוחים, מחלוקות בגמרא. בסוף, הם מחזירים על כל הטענות שלו, זאת אומרת, הוא לא הצליח לשכנע אותם ברובד של קושיה התירוץ, הוא לא מצליח, והם לא מצליחים. ואז הוא הולך למישור אחר, אומר, אני על הצדיק, זה אגב, אני הצדיק, צריך לעשות מה שאני אומר, כי אני הצדיק, ואני ביררתי את נקודת האמת, ופה רבי יהושע אומר, זה לא, לא כך עושה. וזה, פה זה לא ענייני צדיקות, זה ענייני תורה, זה ענייני הלכה. עכשיו רגע, בואו רק בקיצור, עכשיו מה הדוגמה השלישית שהוא מביא, או הפעולה השלישית שהוא מביא? זה פלא עצום. הוא מביא את הכותלי בית המדרש, אומר רבנו, זה בחינת השירים. שהם כתל שהכל פונים בו, כי אוהבי עשיר רבים, נכון? כל אחד פונה לעשיר, כל אחד אוהב את העשיר, הוא חושב שהעשיר יכול להשפיע, לעשות טוב בשבילו, והכל פונים... מה? זה אהבה אמיתית או משהו? לא, למה הם אוהבים את העשיר? כי העשיר הוא יכול להצליח, העשיר הוא יכול לעשות, יכול לעזור לך, והכל פונים על העשירים, וזהו כותלי בית המדרש, בחינת דורשי השם להחזרו כל טוב. דהיינו הצדיקים דורשי השם שכל טוב נמשך מהם. אך הצדיקים מעני זכותי ועלמא עדיתו, זה עוזר רק לעצמם ולאחרים, לעצמם לא. כי הצדיקים בעצמם אין להם כלום, רק ממשיכים כל טוב על העולם. כל העולם ניזון בשביל חנינה ואין לו כלום, ועל כן השירים נקראים כותלי בית המדרש, שהם כתל שכל פונים אליו על ידי השירותם. וכל טוב שיש להם נמשך להם מבחינת בית המדרש, אין מבחינת דורשי השם לא יחזרו כל טוב, שיהיה נמשך כל השפעה. מה אומר להם רב אליעזר? מה העולם חושב? מאיפה הביטוי הזה כתל שכל פונים אליו? כן, זה גם איזה ביטוי כזה, שתל תלפיות, אומרים זה בהושענות, אבל יש... הוא משחק עם המילים של כותל כתל, נכון? כן, כן, כתל, כן. יש לו זה מרחוב. אבל מה הוא אומר להם בעצם? העולם טועה. העולם חושב שמי שמשפיע, או מי שכדאי לפנות אליו לעזרה, זה השירים. העולם לא הולך לצדיקים. למה הוא לא הולך לצדיקים בגדול? כי הוא נראה עני. כי הם נראים מסכנים. מה אתה יכול לעזור לי? נכון ש... הסנדלר תמיד הולך יחף, אבל לא תמיד מבינים את זה. אדם רוצה ללכת לקבל עזרה. אם צריך עזרה, עזרה בגשמיות, עזרה ברוחניות. אם צריך עזרה, אז ילך למישהו שנראה כמו איזה מסכן כזה בקושי חי. אז הוא לא הולך אליו, זה הולך לעשירים. עשירים זה אנשים שהם נראים מוצלחים. ודרך אגב, זה יכול להיות גם רבנים, צדיקים, משפיעים, מפורסמים. מה, אדם ילך לאיזה רבי אחד שהוא בקושי יש לו כמה וכמה חסידים שמסכנים כולם, רטופים כולם,
עניים כולם. לא, ילך, גם אם הוא מבין שצריך ללכת לצדיקים ולא ללכת לעשירים, שזה גם מדרגה. אנשים הולכים לעשירים, לאו דווקא עשירים, אנשים שיש להם כוח, בעלי שררה, בעלי השפעה, בעלי פרוטקציות, בעלי קשרים, בעלי הצלחות, הצלחות בכסף, הצלחות בפוליטיקה, הצלחות בכבוד, אנשים מוצאים עזרה, הולכים לשם. אבל גם אם אדם הצליח לאיכשהו להתגבר על המניעה הזאת, והוא יודע שצריך ללכת לצדיקים שמהם מגיע כל טוב, אבל הוא מחפש מישהו שנראה מוצלח. יש לרבי שיש לו 100,000 חסידים. וואו, רציני, גבאים רציניים, בית מדרש רציני. נראה לשם איזה ראש ישיבה, ככה גדול, חשוב. כי זה הטבע של הבן אדם. הוא חושב שהישועה באה משם. ומה אומר רבי אליעזר? זה שקר. זה לא נכון. בעצם, כל בן אדם שהוא יותר גבוה במדרגה של הצדיקות, יש לו פחות אחיזה במציאות של העולם הזה. והמלכות שלו היא יותר מסתרת. כי העולם הזה הוא עולם עלמא דשיקרא. גם קשור לתורה נ"ו, מה שרבינו אומר. מלכות אמיתית זה כמעט אין לזה, כלומר, הצדיק האמיתי שהוא משפיע כמעט לא נראה בעולם הזה בכלל. זה, אבל מה? זה זכותי ועלמא. מהני זכותי ועלמא, אבל כל העולם קיים מבחינתם. דורשי השם לא יחסרו כל טוב. כל הטוב שיש בעולם זה מגיע מדורשי השם. אומר רבי אליעזר, אני יודע את הסוד הזה. זה התיקון של הדיבור. רבינו אומר, יש שלוש חלקי דיבור. אחד הדיבורים זה השירים שהם קרובים למלכות. השיר קרוב למלכות. מה זה השיר קרוב למלכות? השיר קרוב למלכות זה שאדם יודע מלכות. מן מלכי דרבנן. אדם יודע להיות מבוטל לצדיקים אמיתיים. זה, הוא יודע שהוא צריך להיות תלמיד. אדם צריך להיות תלמיד, כמו יהושע ומשה. אדם שהוא בחינה של תלמיד, אז הוא עשיר הקרוב למלכות. אדם, זה אומר שאני צריך שיהיה לי דיבור, שאני לא לוקח לעצמי את הצדיקות, אני לוקח לעצמי את התלמידות, אני רוצה להיות תלמיד. זה דיבור מאוד אמיתי. רבי אליעזר אומר, אני תיקנתי את הדבר הזה. אני הגעתי לבחינה הזאת כי אני מבין באמת מי הצדיקים האמיתיים. אני מבין באמת איך העולם בנוי. אני לא יודע אם הוא התכוון לעצמו או למישהו אחר, אולי לרבי שלו, לרבי יוחנן בן זכאי. אני יודע שהשורש האמת בא מהמקום הזה של הצדיק האמת, שהוא יכול להיות שבמציאות של העולם הזה זה בכלל לא נראה שיש לו איזושהי השפעה כלשהו. אבל אני מזהה את זה, כי אני יכול לזהות את הנקודה הזאת. אני יכול להיות בחינה של השיר הקרוב למלכות. אני יכול לתקן, אני תיקנתי את הדבר הזה. זה מדרגה מאוד גבוהה, לדעת את הדבר הזה. והדרך אגב, פה, את הדבר הזה, הוא גם מפיל את כותלי בית המדרש. בניגוד לדברים אחרים, בחרוב, הוא רק מזיז אותו. וכמו שהוא פה, כמו פה, אומר, אני יש לי שליטה על החלק הזה של הדיבור שקשור לצדקה. אותו דבר עם המים. אני יש לי שליטה על המים. עמת המים זה לא באמת משנה אם זה הולך ככה, זה הולך אחורה. בסדר. אני שולט בזה, אבל כשאתה מגיע לדבר על כותלי בית המדרש, מה שכל העולם אוחז, וואו, זה כותלי בית המדרש, זה הדבר שיציל אותנו, כתל שכולם פונים אליו, רבי אליעזר אומר, זה הכל שטויות. אני מפיל את זה. בעצם הוא רוצה לרמוז בזה שיש... כשאתם באים אליי ואומרים יחיד ורבים, אפילו שהם בינתיים עוד לא אמרו את זה, אבל אתם באים אליי ברבים, אתם אומרים יש לכם כוח, יש לכם השפעה, יש לכם ריבוי, אז אתם חושבים שבזה זה מראה שיש לכם יותר עמדה, יש לכם יותר השפעה במציאות הרוחנית, בעולם הרוחנית? מה זאת אומרת? אני יודע את הסוד האמיתי. הסוד האמיתי הוא לא לפי כוח, לא לפי כוח, לא לפי מפורסמות, לא לפי שום רובדים חיצוניים. הסוד האמיתי זה בא מנקודה הפנימית של הצדיק האמת שהוא מבורר. אני יודע את הסוד הזה. מצידי שכותלי בית המדרש יפלו. אתם בחינה של כותלי בית המדרש, אבל במובן הלא אמיתי, או לא לגמרי אמיתי. אז אני רוצה להפיל את זה. ועל זה... זה רבי יהושע אומר, רגע, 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 מה, יש פה קצת כבוד.
יש פה תלמידי חכמים, יש פה למדנים, מה אתם מתערבים בכלל? אתם כותלי בית המדרש, הבית מדרש יכול לברר מי הצדיק האמת, מי לא, אתם תשתקו, אתם לא מבינים את המדרגה הזאת. אבל גם פה אתה רואה שהמהלך של רב אליעזר קשור למה שאמרתי על שפכי כמים ליבך, שהרב אליעזר מנסה להראות שהתורה שלו היא התורה שהיא מולכת על העולם, היא התורה שממנו התשובה, שהיא מביאה את השכינה, היא מגלה את השכינה. אני בא במקום הזה, הטענות שלי יותר משכנות, פחות משכנות, יש לי יותר ראיות, יש לי יותר הוכחות, מה זה משנה? אני מגלה שכינה בעולם, התורה שלי מגלה שכינה בעולם. זו שאלה שכל אחד צריך לשאול את עצמו, התורה שלי מגלה שכינה בעולם? התורה שלי היא באמת מבחינה של מלכות בעולם? או שיש פה רבדים חיצוניים? לפעמים אדם יכול, גם יושוב, אני לא מדבר על מקום מאוד נפול, גם באופן דק, אדם יכול לבוא ובזכות היכולת שלו הדיבור, בזכות לא יודע מה, יכול לנסות שהתורה שלו היא תהיה לו מלכות בעולם, כי איזשהו רובד חיצוני, שוב, גם אם לא ממקום נפול. אבל בא רב אליעזר אומר, אני רק על הנקודה הפנימית, התורה שלי מגלה את השכינה, התורה שלי מגלה, זה מלכות אמיתית בעולם. ובאמת אחרי זה הוא מגיע למלכות, אני גם מבחינה של מלכות, ממש, מן מלכי רבנן, אני תיקנתי את הנקודה הזאת של המלכות, והכל מתחיל מהצניעות, מהענווה, שאני כל הזמן חושב רק על הטוב של המציאות של העולם. ולכן במדרגה הזאת, אתם צריכים לעשות כמוני, אתם צריכים ללכת עם מה שאני אומר, בגלל שיש לי את הכוח הזה לגלות את השכינה, שפכי כמים ליבך, להניע תהליכי תשובה בזכות התורה שלי, למלוך על המציאות, להביא טוב לעולם, ממש להיות, למלוך, מה שרבנו מביא קודם בהתחלה, מביא שם את הזוהר, שהצדיקים הם דיבורי כוח עושה דברו, שהם עושים ומנהיגים עם הדיבור כרצונם, הדיבור שלי, התורה שלי, לא בגלל שזה יותר הגיוני, בגלל שזה בא ממני, מהנשמה שלי, התורה שלי, זה דיבור קרוב למלכות, ואחרי זה הדיבור שלי זה מלכות, מנהיג את המציאות. מהמקום הזה, מהמעמד שלי, מהגברה שלי, צריך ללכת עם מה שאני אומר, וזה רבי יהושע אומר, יכול להיות שאתה צודק, לא מזה מוכרע הלכה. אולי מוכרע הלל והודעה, אבל הלכה לא, הלכה לא מכריע מהמקום הזה. טוב. יש פה גם גילוי של של האחדות, ברגע שאתה צודק ואתה רוצה להגיד שאני ההלכה כמותי ואתם לא, כאילו זה גילוי של האחדות, שזה מה שרבנו משהו יותר גבוה. זה נכון, כל מה שהוא אומר זה נכון, אבל יש משהו מעל זה, שעבורות המשכונות יכולות להתאחד ביחד, זה יותר גבוה מכל מה שרב אליעזר אמר. טוב.